Hi everyone, we're Kursaral, we're wishing you a relaxing weekend and a... אנחנו חיילי פלסר 401. הבקשיות של משל הסדות מאחלות לכם. אנחנו מפקדי גדוד שקש של חטיבת גבעתי. אנחנו בחיילי קצינים של חטיבת גולני. לוחמי חטיבת חילוץ להצלה מאחלים לכם. אנחנו חיילי גדוד שמשון. רוצים לאחל לכולם. שבת שלום! שבת שלום! שבת שלום! שבת שלום! שבת שלום!